Shalom, ani Beth. Midbar. Midbar. Har. Har. Sade. Sade. Etz gadol. Etz gadol. Etzim gadolim. Etzim gadolim. Harim uvatim. Harim uvatim. Derech v'etzim. Derech v'etzim. Harim v'etzim. Harim v'etzim. Batim al har. Batim al har. Sade v'etzim. Sade v'etzim. Hamor babayit. Hamor babayit. Harim bamidbar. Harim bamidbar. Ohel basade. Ohel basade. Etzim al hahar. Etzim al hahar. Ish al hahar. Ish al hahar. Na'ara baderech. Na'ara baderech. Hamorim basade. Hamorim basade. Hanara al ha'etz. Hanara al ha'etz. Ha'anashim basade. Ha'anashim basade. Hasus tahat ha'isha. Hasus tahat ha'isha. Hasus basade. Hasus basade. Hakvasim tahat ha'etz. Hakvasim tahat ha'etz. Haderech basade. Haderech basade. Hakvasim basade. Hakvasim basade. Ha'ish lifne ha'ohel. Ha'ish lifne ha'ohel. Ha'ish basade. Ha'ish basade. Hagamal baderech. Hagamal baderech. Ha'em v'haben basade. Ha'em v'haben basade. Ha'ish v'hanarim ba'ohel. Ha'ish v'hanarim ba'ohel. Hagamal hazot em. V'hagamal hakaton haze ben. Haben tahat ha'em. Ha'ish v'ha'ohel al ha'har. Ha'ish v'ha'ohel al ha'har. Hasusim basade. Hasusim basade. Ha'em v'ha'ben bamidbar. Ha'em v'ha'ben bamidbar. Ha'isha baderech. V'haderech al ha'har.
האישה בדרך. והדרך על ההר. האח ליד האחות. האח ליד האחות. הנערים אחרי החמורים. הנערים אחרי החמורים. העץ לפני הבית. העץ לפני הבית. האישה ליד הסוס. האישה ליד הסוס. הנערה לפני הפרה. הנערה לפני הפרה. האישה לפני הבית. האישה לפני הבית. הבן ליד האב. הם במדבר. הבן ליד האב. הם במדבר. העצים לפני הבית הגדול. העצים לפני הבית הגדול. האיש על הגמל. הם במדבר. האיש על הגמל. הם במדבר. הנער לפני הסוס. הנער לפני הסוס. האישה הזאת בבית. הנערה הזאת תחת עץ. הכבש על האיש. הכבש על האיש. האב ליד הבן. האב ליד הבן. הסוס בבית. הסוס בבית. הנערה על הסוס. הנערה על הסוס. האישה ליד הבית. האישה ליד הבית. הבן על האב. הבן על האב. הבית והעצים במדבר. הבית והעצים במדבר. האם אחרי הבת. האם אחרי הבת. האישה ליד האיש. האישה ליד האיש. הפרה בשדה. הפרה בשדה. הנערים על החמורים. הנערים על החמורים. הנערים האלה אחרי הנערים האלה. הנערים האלה אחרי הנערים האלה. האישה במדבר. האישה במדבר. האיש לפני הבית. והבית בשדה. האיש לפני הבית. והבית בשדה. האוהלים במדבר. האוהלים במדבר. הפרה לפני האוהל. והאוהל אחרי הפרה. הפרה לפני האוהל. והאוהל אחרי הפרה. החמורים לפני הבית. החמורים לפני הבית. האנשים באוהל. האנשים באוהל.
החמור בדרך ולפני הבית. החמור בדרך ולפני הבית. הנערה על הבית. הנערה על הבית. האיש על הסוס והם בדרך. האיש על הסוס והם בדרך. הגמלים אחרי האיש והם במדבר. הגמלים אחרי האיש והם במדבר. העצים על הנשים והנה בדרך. העצים על הנשים והנה בדרך. הנער בדרך והדרך בשדה. הנער בדרך והדרך בשדה. הבית והדרך על ההר. הבית והדרך על ההר. האישה על הגמל והם במדבר. האישה על הגמל והם במדבר. הנער על החמור והם בדרך. שלום.